עלה מולנו אדם שיש לו פחד כל הזמן. כל הזמן הוא מפחד. אז יש כמה סגולות לפחד. יש כמה סגולות לפחד. הדבר הראשון, רבותיי, יש מה שהגמרא אומרת, וההלכה, מובא בהלכה, שאדם יזהר בקריאת שמע, שחרית וערבית, גם נשים. יגיד לפחות הפסוק הראשון, עוד פעם, שמע ישראל, שם אלוקנו, השם אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בין ברוך לשם צריך לעשות הפסקה. ולהגיד ככה בשחרית וגם בערבית. כמובן קריאת שמע על המיטה אמרנו. ולא יניח את הידיים שלו על הנחיריים והשפתיים. יש כאלה ככה, כל הזמן עושים ככה. לא לעשות את זה, זה עלול להביא חלומות ופחדים גם. כן? זה על פי קבלה רבותיי. ויזהר בנטילת ידיים של שחרית, לעשות לסירוגים, אמרנו. למעלות ביד ימין, להעביר ליד שמאל, ואחד, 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 ככה, שלוש פעמים. ויזהר בנתינה, אדם שמתגלח, כן, מתגלח, כמובן אסור עם תאר, תאר זה חמישה לאווים שמשמור. לגלח עם מכונה, היום יש מכונות, מה לך לאכול? זה יותר גרוע מלאכול חזיר. לכן, יגלח עם מכונה, מה בא לקנות מכונה? מכונה. 200 שקלים, יש לך מכונה, קשר למאדרין, ואז זה הדרך. אז אחרי שהוא מגלח את, מתגלח, יעשה נטילת ידיים לסירוגים. גם לאחר גזיזת ציפורניו, צריך לעשות, הגמרא אומרת, אדם שגוזה ציפורניו, מגלח את עצמו, אז הוא יפחד ולא ידע ממה מפחד. לכן צריך להיזהר מזה. איך יעשה את הדברים האלה, רבותיי? כמובן, אף על פי שאפשר רק לשטוף, אבל במקרים כאלה שאדם יש לו פחד, יעשה את הנטילה לסירוגים. יש עוד כמה סגולות, אבל אני צריך כמה דקות להפסקה נשתתה, בעזרת השם, ונחזור. כן, חזק וברוך. תכינו את השאלות.